פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. לפני חודש התקשר אליי יריב שמתגורר בקיבוץ של השומר הצעיר במרכז הארץ וביקש שיגיע שוב להרצות בפני החברים שלו. בעקבות המפגשים הקודמים, כך הוא אמר לי, התעוררו אצלם הרבה מאוד שאלות שדורשות ליבון, אבל בגלל המצב, השאלה החשובה ביותר שמציקה להם ועליה הם ביקשו שתשיב, היא מדוע בני הישיבות לא מתגייסים לצבא. ואני מבין, אמר לי יריב, שזו סוגיה נפיצה ורגשית, אבל הם התעקשו על זה, שזה יהיה הנושא. כשהגעתי, יריב המתין לי בחוץ, ובדחילו ורחימו הוא התחנן בפניי שאתנהג בנימוס ובסבלנות, כי הוא זה שיאלץ להתמודד עם התוצאות. ואז נכנסנו. בעל הבית והמשתתפים קיבלו אותי בסבר פנים יפות, אבל בכך הסתיימו ההסכמות בינינו. אני מבקשת לשאול שאלה, אמרה אחת המשתתפות, מיד כשהתיישבתי בלי רגע אחד של חסד. זו לא הפעם הראשונה, היא אמרה, שאנחנו נפגשים. בפעמים הקודמות דווקא מאוד נהניתי מהדיון בינינו, למרות שלא חשבתי שכך יהיה, אבל לשמחתי התברר לי שאתה לא נמנה על הקיצוניים הפנאטים, שאתה לא מצומצם כמוהם, ושיש לך קצת ידע בתחומים גם אם הם לא קשורים לבית המדרש. לכן, מתוך תקווה שאתה מסכים עם דעתי, אני מבקשת לשאול, האם אתה מצדד באי גיוסם של לומדי התורה לצבא? תגידי, אמרה, זה הגיוני בעיניך, שיש צעירים שמסכנים את חייהם למען המדינה ויש כאלה שלא? זה מוסרי? האם זה צודק, היא שאלה, שהילדים שלי ידרשו להקדיש 3 שנים מהחיים שלהם בשביל המדינה, וילדים חרדים שחיים באותה מדינה לא מקדישים אפילו יום אחד? האם זה לא עוול שזועק לשמיים? תגיד את האמת, היא אמרה לי, נכון שאתה מזדהה איתי? אגב, היא אמרה, אם היית משתתף בהצבעה על חוק שתכליתו לפטור את החרדים משירות צבאי, נכון שהיית מצביע נגד או שאני טועה? את טועה לגמרי, אמרתי לה. ועוד איך שהייתי מצביע בעד, ולא בגלל שאני לא מוסרי, להפך, בגלל שאני מוסרי. זה נכון שבימינו, אמרתי לה, מקובל לחשוב שמי שלא חשוב כמוני מיידית מקוטלג כלא מוסרי, אבל אני כופר בקביעה הזאת, ולכן עוד לפני שאנחנו דנים בדברים שלך, אני מבקש להרחיב מעט בעניין הזה, בגלל שהבירור שלו מאוד נחוץ להמשך הדיון. כולנו זוכרים, אמרתי לה, את הוויכוח הנוקב שהתנהל בציבוריות הישראלית עד לאסון שפקד אותנו בשבת שמחת תורה. כולנו זוכרים את הכיתוב שנוצר בעקבות ניסיון הרוב לבצע רפורמה במערכת המשפט, וגם לא שוכחים שבעקבותיה היו לא מעט בעלי דעה ועמדה שהודיעו נחרצות, כי למרות שהמהלך מתרחש על פי רצון הרוב, כבר עכשיו הם מסרבים להתייצב לשירות מילואים בצבא, ולו בשל העובדה שהוא מתנגש בערכים המרכזיים והחשובים שבהם הם מאמינים. ורק כדי לדייק בדברים שלי, אני מבקש להזכיר בפנייך ש3 חודשים בלבד לפני האסון שפקד אותנו ב7 לאוקטובר, התפרסם בתקשורת מכתב שהוגש למפקד חיל האוויר, ועליו חתמו יותר מ1,000 טייסים, נווטים, בקרים, מפעילי כטב"מים ואנשי יחידות מיוחדות, ובו הם הודיעו לו, ואני מצטט, חקיקה שמאפשרת לשלטון לפעול בצורה בלתי סבירה באופן קיצוני, תפגע בביטחון מדינת ישראל, תגרום לאובדן אמון ולפגיעה בהסכמה שלי להמשיך ולסכן את חיי, ותוביל בצער עמוק ובלית ברירה להשהיית התנדבותי למילואים. אלא שלא רק הם, גם מי ששימש ראש השב"כ במדינת ישראל הסכים איתם ואמר במילים האלה, אם החקיקה האיומה והנוראה הזאת תעבור, אנחנו מדינה אחרת, ואז לא חייבים לעמוד בחוזה שחתמו איתנו, ולכן לדעתו, ואני מצטט, להטיל את האחריות על אותם שמתנדבים, הטייסים והיחידות המיוחדות, זו שגיאה מוחלטת. תגידי, אמרתי לגברת, שאלת את עצמך איך ייתכן שדווקא אלו שרוממות השוויון והדמוקרטיה בגרונם פוגעים בקדושה של ערכים כל כך חשובים כמו קדושת השירות הצבאי והשוויון בנטל? זה ממש לא דומה, אמרה לי האישה. כדי ששירות צבאי יהפוך לערך, המדינה צריכה להיות ראויה. ולפי שלדעתם המדינה לא מתנהלת עוד לפי הערכים שבהם הם מאמינים, בעיניהם שוב אין המדינה ראויה, שיגנו עליה, ואם היא לא ראויה, אי ההגנה עליה לא מנוגדת למוסר, אלא להפך, היא מושתתת עליו.
אבל אני עדיין לא מבינה לאן אתה חותר, אמרה לי הגברת. איך זה קשור לאי גיוסם של לומדי התורה? מה הקשר בין הטייסים לבחורי הישיבות? פשוט מאוד אמרתי לה. אין לי ספק שהטייסים שחתמו על העצומה וגם ראש השב"כ שגיבה אותם, הם אנשים מוסריים וערכיים מאוד. גם אין לי ספק שאם אלו שהקדישו את החיים שלהם להגנת המולדת חותמים על מכתב כזה, הם עושים את זה בצער ובלב כבד, בגלל שלדעתם שירות המדינה הוא לא ערך קדוש כשלעצמו. לדעתם, כך אני מבין, שירות המדינה הוא קדוש כל עוד המדינה קדושה, אבל ברגע שהמדינה משנה את פניה ומפנה עורף לערכים הקדושים שהם מאמינים בהם, הם כבר לא רואים במדינה קדושה, ואם אין בה קדושה, אין שום ערך בלשרת אותה, ואם אין ערך בלשרת אותה, למה שיסכנו את החיים שלהם כדי להגן עליה? לכן זה קשור, אמרתי לה, בגלל שדווקא מהם למדתי שאדם יכול לסרב לשרת בצבא, ולא זו בלבד שלא נוכל לכנות אותו לא מוסרי, להפך, נידרש לכנות אותו מוסרי. ומכאן אמרתי לה, הדברים קל וחומר, אם מי שהחוק מחייב אותו לשרת בצבא, יכול להרשות לעצמו לסרב לציית לחוק בשם המוסר, מי שלא חייב לשרת בצבא על פי חוק, לא כל שכן. לכן זה קשור, אמרתי לה, כי מהטייסים למדתי שני דברים. אחד, שיש ערכים יותר חשובים מהשירות בצבא. והשני, שכשהמדינה לא מתנהלת על פי הערכים שבהם אני מאמין, לא זו בלבד שהשירות בצבא לא קדוש, אלא שדווקא קדושת המוסר מחייבת לסרב לשרת בו. אז תגידי לי, למה מה שמותר לטייסים אסור לבני הישיבות? למה מה שמותר לטובים שבבניה של הדמוקרטית אסור לטובים שבבניה של היהודית? הרי את הדגשת בפניי שערך השוויון מאוד קדוש בעינייך. אז האם לא ראוי שתנהגי על פיו גם עכשיו? כי אם לטייסים מותר, למה לבחורי ישיבות אסור? אם צו מצפונם של הטייסים יותר חשוב מערך השירות בצבא, אז למה צו מצפונם של לומדי התורה לא יהיה חשוב לפחות כמוהו? לכן אמרתי שלומדי התורה לא משרתים בצבא לא בגלל שהם לא מוסריים, אלא בגלל שהם מוסריים. הם לא משרתים כי בדיוק כמו הטייסים הם נשמעים לצו מצפונם. זה בסדר, אמרה לי האישה, לא שאני מסכימה עם מה שאמרת, ממש לא, אבל אולי תואיל להסביר לי על מה בדיוק מבוסס צו מצפונם של לומדי התורה? מה יש בשירות הצבאי שמתנגש עם צו מצפונם? בשמחה אמרתי לה. בשונה מהטייסים שהחליטו לשלוח את המכתב שלהם בעקבות צו מצפונם שמורכב מערכים שהם החליטו שהם נכונים, צו המצפון של לומדי התורה מקורו בתורה, וזה הבדל גדול. את המצפון שלהם עיצבו הטייסים על פי החלטה שלהם, ואילו לומדי התורה הם מעצבים את צו המצפון שלהם על פי רצון השם כפי שהוא מופיע בתורה שאותה הוא נתן לנו. לכן, כל עוד עשיית רצון השם מתנגשת עם השירות הצבאי, בדיוק כמו הטייסים גם לומדי התורה יסרבו להתגייס, ובשם צו מצפונם. לכן, הוויכוח שלך, אמרתי לה, הוא לא איתי או עם לומדי התורה. הוויכוח שלך הוא עם התורה. ברגע שתשכנעי אותנו שאין שום סתירה בין השירות בצבא לתורה שמעצבת את צו המצפון שלנו, נהיה לא רק הראשונים להיקרא לדגל, אלא גם הראשונים להגיע אליו. לכן, הוויכוח שמתנהל בתקשורת בקשר לשירות הצבאי, הוא ויכוח עקר, בגלל שמה שישנה את דעתם של לומדי התורה, זו לא דעת הקהל, אלא דעת התורה. לכן, כל עוד דעת התורה לא שונתה, הם גם לא יתגייסו, וזאת גם אם ישללו מהם תקציבים וגם אם יצרו את הצעדים שלהם. רגע, אמרה לי האישה, ומי בדיוק קובע מהי דעת התורה? הרי אי אפשר שכל אחד יעשה שבת לעצמו. מי זה שראוי לקבוע מה אומרת התורה או מה היא רוצה? שתי תשובות בדבר אמרתי לה. אחת, אם לטייסים מותר לעשות שבת לעצמם בניגוד לדעת הרוב, אז למה שללומדי התורה יהיה אסור? אבל יש עוד דבר, כמו בכל תחום מקצועי, ככל שהאדם מקצועי יותר, הוא בקיא יותר ויודע יותר, כך הוא ראוי יותר לקבוע במקצוע שלו, וכך לקביעה שלו יהיה משקל רב יותר. עכשיו תגידי לי את, מי לדעתך מבין במקצוע התורה יותר? את ואני, או מי שהקדיש את החיים שלו ללימוד תורה? עכשיו את מבינה למה אנחנו נשמעים לגדולי התורה? זה בגלל שבחרנו לעצב את תו המצפון שלנו על פי רצון השם,
כפי שהוא מופיע בתורה. ובגלל שבמקצוע התורה גדולי ישראל מבינים טוב מאיתנו, אנחנו מקשיבים להם. לכן, אם את או אני נטען שצריך לגייס את לומדי התורה, ושהדבר לא סותר את התורה, ומצד שני גדולי התורה יאמרו הפוך, ברור שלומדי התורה ישמעו להם ולא לנו, בגלל שכמו שאמרנו, הם מומחים לתורה יותר מאיתנו, ובגלל שבתורה מתגלה רצון השם, שהוא זה שמעצב את צו מצפוננו. לכן, בגלל שאצל לומדי התורה רצון השם כל כך חשוב, יותר מרצונם של בני אדם, ובגלל שרצון השם הוא הבסיס למצפון של לומדי התורה, כל עוד גדולי ישראל לא יאמרו לנו שהשירות הצבאי הוא רצון השם, או לכל הפחות לא סותר אותו, לומדי התורה לא יתגייסו. ואם בכל זאת יש מישהו שמאמין שבשם ערך השוויון בנטל צריך לגייס את לומדי התורה, אז במקום להתארח באולפנים ולקושש תשומת לב, אמרתי לעדיף שילכו אצל גדולי התורה וינסו לשכנע אותם שזהו רצון השם, כי אם הם יצליחו בכך, לא רק שהם לא יצטרכו לחוקק חוק לגיוס לומדי התורה, אלא שהגיוס יהפוך למצווה של ממש, והחרדים יצבעו על דלתות לשכות הגיוס. ויש לי גם הוכחה לכך. נכון, מפרשת השבוע. פרשת פקודי, משה רבנו מפרט בפני בני ישראל את רשימת כלי המשכן שיוצרו מהתרומות שלהם, שנאמר, אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. אלא אמרתי לה שקריאה בפרשה מגלה שישנו משפט אחד שחוזר על עצמו פעם אחר פעם ובהבלטה יתרה. ההתאמה בין הנעשה לבין רצון השם, שנאמר, ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה השם את משה, ויעשו בגדי קודש כאשר ציווה השם את משה, ושש זר כאשר ציווה השם את משה, וישם אותם על כתפות האפוד כאשר ציווה השם את משה, ולא ייזך החושן מעל האפוד כאשר ציווה השם את משה, פעמון ורימון כאשר ציווה השם את משה, ואת האבנת שש זר, נכון, כאשר ציווה השם את משה, ויתנו עליו פתיל תכלת כאשר ציווה השם את משה, ובסוף, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה. את יכולה להסביר לי, למה המשפט כאשר ציווה השם את משה חוזר על עצמו כל כך הרבה פעמים, דווקא בבניין המשכן ועשיית כליו? כדי ללמד אותנו על מה מבוסס צו מצפונם של לומדי התורה. על הקמת המשכן, אמרתי לה, הצטוו בני ישראל מיד אחרי חטא העגל, מה שמעורר את השאלה, מה נשתנה? למה על עשיית עגל מזהב עם ישראל משלם עד היום הזה, בעוד שלהעמדת קרובי זהב בקודש הקודשים הוא דווקא מצווה? בדיוק בגלל זה, כדי ללמד שצו מצפונם של לומדי התורה נסוב סביב רצון השם. עגל מזהב, השם אמר להם לא לעשות, ולכן כשהם עשו אותו, הם נענשו. לעומת קרובים מזהב, שהוא כן ציווה אותם לעשות, לכן כשהם עשו אותם, הם זכו לשכר. לכן מודגש פעם אחר פעם המשפט, כאשר ציווה השם את משה, דווקא בבניין המשכן, בגלל שהוא נבנה מיד אחרי העגל, כדי ללמד שהתורה שניתנה מהשם, מי שמאמין בה כל רצונו לעשות את רצון השם, ולכן גם אם על מעשה דומה נענשים, זה לא בגלל המעשה, זה בגלל אשר לא ציווה השם. לעומת זאת, כשהמעשה נעשה כאשר ציווה השם את משה, לא זו בלבד שהם לא נענשים עליו, אלא שבזכותו שורה שכינה בישראל. לכן התורה מזכירה כל כך הרבה פעמים את המשפט, כאשר ציווה השם את משה, כדי ללמד שבעבודת השם אין מקום לביטוי או לפרשנות אישית, שכל מעלתה של עבודת השם היא ההתאמה של הרצון שלנו לרצון השם, ולכן מרגע שהבינו בני ישראל שזהו רצון השם, הם עשו את מה שמשה אמר להם, ובכך מתבטאת מעלתם. כעת את מבינה למה לומדי התורה לא מתגייסים? בגלל שחכמי ישראל שמבינים בתורה שמבטאת את רצון השם יותר ממך וממני, הם לימדו אותנו שאין זה כאשר ציווה השם, אבל ברגע שהם ילמדו אותנו שזה הדבר אשר ציווה השם, כולנו נתגייס. פרשת השבוע למדנו שמה שקובע אם המעשה ראוי או לא ראוי,
אם הוא מצווה או עבירה, זה לא המעשה עצמו, אלא השאלה, האם המעשה הזה תואם את רצון השם או לא. לכן, במקום להתלונן על לומדי התורה שנשמעים לצו מצפונם התורני, כפי שמלמדים אותם גדולי ישראל שמומחים בתורה יותר מאיתנו, כך אמרתי לה, כל מה שנדרש מאיתנו זה לשכנע את גדולי ישראל ואת חכמיה, שהשירות בצבא הוא רצון השם, וברגע שכך יקרה, תיפטר המחלוקת. נו, היא אמרה לי, וזה נראה לך אפשרי לשכנע אותם? בטח אמרתי לה, אבל כדי לשכנע את גדולי ישראל שהם טועים בהבנת רצון השם, המשכנעים צריכים ללמוד ולהכיר את תורת השם לא פחות מגדולי ישראל, וכדי שזה יקרה, הם צריכים ללמוד תורה יותר מגדולי ישראל, ואם כך יקרה, כבר לא יצטרכו המשכנעים לשכנע את גדולי ישראל, בגלל שגדולי ישראל יכופפו את עצמם בפניהם, ולו בשל העובדה שהם למדו תורה יותר מהם, וממילא הפכו לגדולי ישראל. ואז, אם הם יאמרו לנו שזהו רצון השם, נשמע להם לא בגלל שהם שכנעו את גדולי ישראל, אלא משום שהם עצמם הפכו לגדולי ישראל. הבעיה היא שכדי להפוך לגדולי ישראל הם צריכים להקדיש את החיים שלהם לתורה, עד שתהא תורתם אומנותם. ובגלל שעדיין הם לא גדולי ישראל, ובגלל שלעת הזאת הם רואים בשירות הצבאי ערך יותר חשוב מתורתו אומנותו, סביר להניח שהם לא יסכימו שתהיה תורתם אומנותם, ואם כך יהיה, הם לא יהיו גדולי ישראל, ואם הם לא יהיו, הם לא יצליחו לשכנע את גדולי ישראל שגיוס לומדי התורה הוא רצון השם, ובגלל שהם לא יצליחו, לומדי התורה לא יתגייסו, בגלל שרצון השם הוא הבסיס לצו מצפונם, ומהטייסים הרי למדנו שצו המצפון קודם לשירות בצבא וחוזר חלילה. אולי בגלל זה, במקום ללכת לגדולי ישראל ולנסות לשכנע אותם לשנות את דעתם, הצדדים השונים מעדיפים להתארח באולפני התקשורת כדי לקושש קולות שיעניקו להם רוב שבעזרתו הם יחוקקו בשם צו מצפונם, חוק שיחייב את לומדי התורה להתגייס בניגוד לצו מצפונם, שמתנגש בערך השוויון שעליו מבוסס צו מצפונם. כעת את מבינה למה מי שלא משרת בצבא בגלל האמונה שלו, הוא לא פחות מוסרי ממך וממני. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.